גן גורים. גן? גן. גן גורים. גן גורים. גן גורים. גן גורים. הגננת היא דובה. מי עוזרת לה? הבובה. יש פה עבודה? יש. עבודה רבה? עבודה רבה. כאן גן. גן גורים. גן גורים. מי לומד בגן גורים? גן גורים. גן גורים. תינוקות של קנגורים. גור אריה בן לביאה. במבי אופר בן צביה. גור נמר. בודובון. זאבון. כלב לבון. יפה, נכון? קוף שבב. גור ארנב. כתוף זנב. גור ג'ירף. גור קרנף. גמל מלון. קטין פילון. באפו מתיז סילון. גור צבוע. גור דורבן. שפן פנון לבן לבן. אך ברון חכם קטון. אייר פרה בן אטון. שעלול תעלול. חתל תול מיהו מיול. גור היפופוטם. גור טן. וכיפות זהב קטן. בוקר טוב רענן. שמש, רוח, צל ענן. מי מוביל את הגורים? היי היי. לגן גורים. גן גורים, גן גורים. אבא פיל. אבא פיל. אבא פיל אותה מוביל. אי לאן? אי לאן? כמובן, לגן. אבא פיל, לכבודו כל הגורים שיר במקלה קוראים. אבא פיל. אבא פיל. אבא פיל אותו מוביל. אבא פיל. אבא פיל. הוא פוסע את את, יש לו פנאי, מה אכפת? הוא הולך לבתים לקבל את הפאותים, הוא מוביל אותם. לאן? כמובן, לגן. אבא פיל? אבא פיל. אלף לחם הוא אוכל. הוא איננו מסתכל. לחם כך הוא מקבל. מקבל? וקולע אל הפה. ובולע. הם הרבה. הם הרבה. כל הלחם מתחבא פה, בבטן הגדולה. איזה כוח אכילה. אבא פיל? אבא פיל. אבא פיל גיבור ענק. אבא פיל, אל תצחק. מסורבל, צר עיניים. ערך אף. רחב אוזניים. הרו גודל השיניים. הרגליים. עמודים. וכולו גוש מחמדים. אבא פיל? אבא פיל. בא אל בית ועומד. באפו מנדנד, מנפנף, מאנפף לגורים, וקורא בחרחורים. בוקר טוב! מי מוכן? היי, גורים, לגן! לגן! חור, חור, חור! הנה גור, צלח ורחב על גב רחב. בא הגור, הפיל תופסהו באפו, ומרימהו, מושיבהו, פה, פה, על גבו, על גבו. ואחר פוסע את, יש לו פנאי, מה אכפת? אבא פיל? אבא פיל. אבא פיל הוא אבא טוב. על גבו גורים לרוב. אוהבים אותו כולם, אין כמוהו בעולם. די, הגענו, כאן הגן. כאן הגן? כאן הגן, כאן גן, גן גורים. אבא פיל באפו הוא מצביע. פה, כאן גן, גן גורים. מי בשער? מי בשער? מי בשער השומר? דוד ג'ירף, מה נמר? דוד ג'ירף, פה מתחיל. שם נגמר. מנומר. קטם קטם. חום זהב. פרח יש לו בין שפתיו. שתי קרניים לא רכות, ענוגות. הרגליים ארוכות. שתי עיניים לא יונים. וראשו בעננים. הוא הדוד של הקטנים, הוא מסביר להם פנים. מברך אותם יום יום. בוקר טוב. טוב. שלום. שלום. כאן משק גן גורים. מי בדשא? הגורים. מי במים? ברבורים. מי במים עוד? בני דג. מי כל אלה על הגג? צי, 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 ציפורים, ציפורי שיר וזמירים. ציף, טוויט, צוויצי, ציצה, שלל צבעים ויפי נוצה. ומי אלה? פסיונים, פסיונים גאי יונים, תוקיים עדת יונים וטווס, כמניפה זנבו נפרס. אלה כל עופות המשק, מטפלים בהם בחשק. מי באלה מטפלים, רוחצים, מאכילים, מי ומי? הגורים, הגורים של גן גורים. מה עושים בגן גורים הגורים? תינוקות בלי הורים, מה עושים? במה עוסקים, איך, במה משחקים? זה אוהב להתנדנד, זה מוכר, זה קונה,
זה בקוביות בונה. זה פרא, שד משחת. זה טוב לב, יושב בנחת. זה מכה. זה צורח. זה לוקח ובורח. זה גיבור כל יכול. זה בונה ארמון בחול. זה בדשא מתפלש. זה גולש גליש על מגלש. זה עומד לו על מקל. פלא, איך אינו נופל? זה חופר. זה תופר. זה יודע לצייר. זה אוהב רק לחייר. זה אוכל. זה שותה תה. זה תם. הוא סתם שותה. זה מוצץ בפה ממתק. זה פוצח לו פסטק. כאן תזמורת מנגנים. אך, מה טוב, מה נעים. הגננת היא דובה, לעוזרת הבובה. מי ליד הפסנתר? הפנתר. מי יוצא בריקודים? הגורים החמודים. הס, עכשיו היא מדברת. הגננת. הגננת, היא אומרת... הסגורים, פיות סגורים, יד לפה, שבו יפה. הסגורים, פיות סגורים, יד לפה, שבו יפה. הס, הגננת לגורים מספרת סיפורים. הגורים גור וגור מקשיבים בפה פאור. ובינתיים... צהריים. שמש בחצי שמיים. אז... הגורים נחים והס. כאן חורש גן גורים. על עצים תלויים סלים, אריסות וארסלים. הס, פה נחים הגורים, הגורים של גן גורים, בין זלזל וזלזל, על ארסל חרש קל, מתנדנת דובון עצל. רגע אור. רגע צל. רגע אור. רגע צל. כל הגן מתנדנת. ניה נועה זיה זיז. ניה נועה זיה זיז. הדובה אהבת הקרס, משגיחה על גור וגור. ציפורים שרות שיר ערס, ויונה הוגה גור, גור, נים לא נים, טיר לא טיר. סור הצידה, אל תסתיר, נים לא נים, טיר לא טיר. סור הצידה, אל תסתיר. ישנים כל הגורים. הס, ישן גן גורים. הס, ישנה גם הבובה. ישנה גם הדובה. רק הקוף אינו ישן. רק הקוף אינו ישן. וואי. כואבת לו השן, יש בחור. אין דבר יעבור. אך זה קוף, ממש קוף. מתנדנד לו על משקוף, על משקוף הגן, בידו ראי קטן, ובראי הבית, הבית. כל הגן מתנדנד. מתנדנד כל גן גורים, הגננת. הגורים. גן גורים מתהפך. והקוף מחייך. איך? איך נכנס כל זה לכאן? אל הראי הקטן. ומדוע? הוא שואל. איך הכל נופל? לבסוף הוא משתעל, מתבלבל, מתגלגל. את הראי הוא זורק, מסתלק, הוא בורח. ופתאום הוא צורח. בא הפיל! אבא פיל! בא הפיל? בא הפיל! צהלה, שמחה וגיל! הגורים מתעוררים ובמקלה שרים. אבא פיל! בא! בא! אבא פיל! אבא פיל אוטומוביל! ראש מרים ואף מותח, שן שולח, פה פותח, מענפף לגורים וקורא בחרחורים. חור חור חור, הן הגור, אי פילון בני, ואיה בן המלך גור אריה, ואיה שאר הגורים, באפי אתכם הרים. אבא פיל! אבא פיל! אין כמוהו בעולם. הוא לוקח את כולם באפו ומובילם. ככה הוא מוביל אותם. תם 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 תם. אבא פיל, אבא פיל, הוא משיב את הגורים, הייתה ביתה להורים, והשיר תם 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 ונשלם.